יוסיף השם עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. הרב דיבר על התבלה, לא תבלה. רוצה לומר לכם שפעם מישהו אמר לי שהעולם מתחלק לשניים. בין אלה שאומרים יהיה טוב, בין אלה שאומרים יהיה רע. ההלכה אומרת שאדם צריך לומר יהיה טוב. איך אנחנו יודעים? כל קדיש, מה אתה אומר בקדיש? ששם השם יהיה מבורך לעולם, לעלמי עלמיה, זה נקרא קידוש השם? מה זה קדושה? ימלוך השם לעולם, אלוהי ציון דור, שכל העולם יכיר בשם השם, זה קדושה. מה זה ברכו? אתה אומר, הקדוש ברוך הוא משפיע ברכה תמיד, ברוך השם מבורך לעולם ועד. ההלכה אומרת שאפילו אם אתה באמצע קריאת שמע, ושמעת קדיש, קדושה או ברכו, אתה עונה. נא, קדיש, קריאת שמע לא מספיק טוב, למה צריך להפסיק באמצע? כי זה חשוב שתדע שהולך להיות טוב. וזה הפך מחילול השם. מה זה חילול השם? הגמרא אומרת, יש ארבע דרגות בעבירות. אם אדם עבר על עשה ועשה תשובה, מיד נמחל לו. עבר על לא תעשה, תשובת עולה, יום הכיפורים מכפר. כריתות ומיתות בדין, תשובה ביום הכיפורים מכפרים, תולים ויסורים מכפרים. אבל חילול השם, הכל תולה ומיתה מכפרת. מאיפה לומדים את זה? מהפסוק. שאומר על חילול השם, ונגלה באוזני השם צבקות, אם יכופר העוון הזה להם עד שימותו. ומה זה הדוגמה שהתורה, הנביא מביא על חילול השם? זה הדוגמה של לדבר כמו עשיו. עשיו אומר שהוא הולך למות, נכון? למה זה למחורה? זה מחפת למחורה, מזלזל ואיבז. נכון? זה עשיו. אכול ושתו כי מחר למות, האמירה הזאת הולך להיות רע. זה חילול השם. עושה את הקדוש ברוך הוא כאילו ישן. כאילו עייף, לא יודע מה. מה נראה לך? שהקדוש ברוך הוא שהביא אותנו לפה יפסיק באמצע? יפר את הבטחתו, את בריתו, את שבועתו? מה נראה? כל החשיבה הזאת שהולך להיות פה, הולך להיות אסון אקולוגי, משבר אקלים, העולם הולך, שמעתם? יש, תבהלה. ישראל תהיה מצורעת בין העולם. כל האמירות האלה זה אמירות עשוויות. כאילו אין אלוקים, כאילו הכל הולך להתמוטט. והאמירות אמוניות זה יהא שמי רבה מברך לעולם. יש דעה בגמרא שאפילו אדם עוסק במעשה מרכבה, עונה יהא שמי רבה. זו האמירה החשובה. ואנחנו צריכים, לא במקרה, התורה מזהירה בפרשת דברים, שנקרא עכשיו, ערב תשעה באב, ארבע פעמים, לא לפחד. לא תיראום, כי השם אלוהיכם הוא נלחם לכם. אבא עליו השלום היה אומר, לא תיראום, לא תיראום. אל תפחד ממה שיגידו באום וזה. למה? כי השם אלוהיכם הוא נלחם לכם. אבל בספר דברים, איסור הפחד מופיע פעמים רבות. גם בעקב, גם בהלכות כהן משיח שמזהיר את העם. גם וילך, פעמים רבות התורה, אומר הרמב"ם בספר המצוות, איסור הפחד נזכר פעמים רבות, ודאי בדברי הנביאים,
פעמים רבות, בישעיהו, בירמיהו. האבות, הקדוש ברוך הוא מזהיר אותם לא לפחד. אבל ספר דברים זה ספר מיוחד. כי זה הספר שמשה רבנו מכין את עם ישראל לפני כניסתם לארץ. ספר מיוחד מאוד. לא תמיד אנחנו שמים לב, אבל הגמרא אומרת שיש לו דינים מיוחדים איך לומדים אותו. למשל, אתן לכם דוגמה, להבין את ספר דברים, שאנחנו ממש עומדים בפתחו. פעם ספרתי, אתם יודעים, יש חכמים כתוב, נקראו סופרים, למה? סופרים אותיות שבתורה. אז כמה פעמים כתוב בספר דברים, השם אלוקיך. אנוכי השם אלוקיך. כמה פעמים כתוב? טוב, לא ספרתם, זה לא בוחן. 234 פעמים. כמה פעמים כתוב בראשית שמות ויקרא במדבר את הביטוי השם אלוקיך? בסך הכל 10 פעמים. שמתם לב להבדל? 4 חומשים 10 פעמים, ספר דברים 234 פעמים. העשר הפעמים שהזכרנו אותם, איפה הם כתובים? חמש מתוכם עשרת הדיברות שבספר שמות. זאת אומרת, מה זה השם אלוקיך? שאתה מרגיש את נוכחות השם. אז במעמד הר סיני הרגשנו השם אלוקיך. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כן? לא תישא את שם השם אלוקיך לשם. חמש פעמים. אגב, בעשרת הדיברות של ספר דברים ואתחנן, מופיע השם אלוקיך כמעט 10 פעמים. כפול. בין השינויים שיש, זה השינוי, אחד השינויים. ספר דברים הוא ספר שאתה מרגיש כמו מעמד הר סיני. מרגיש את נוכחות השם. משה רבנו משחזר להם את מעמד הר סיני. אבל לא משחזר אותם רק בסיפור של מעמד הר סיני בפרשת אתחנן, אלא משחזר אותו ממש. כאילו כל הזמן תחושו את שיוויתי השם לנגדי תמיד. וזאת באמת הלכה. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום, כאילו היום נצטווית. כאילו היום אתה נמצא במעמד הר סיני, כאילו היום אתה שומע אנוכי השם אלוקיך. כל ספר דברים נועד לתת להם לחוש את השם, את נוכחות השם. והמקביל של התחושה הזאת, המקביל שלה זה לא לפחד. למה לא תראו? כי השם עליכם, הוא נלחם לכם. למה חזק ואמץ? כי עמך השם עליכם בכל השעות עליך. למה לא תעצו לא תחפזו מפניהם? כי עמך השם אלוקיך מהלכה מארץ מצרים. אותו הקדוש ברוך הוא שהוציא אותך מארץ מצרים, הוא נמצא פה. לא פחות מאז. אל תגיד, אז היה משה, היום אין משה. לא, לא. אסור לומר את זה. אתה חייב לחוש שאותו אלוקים שהיה ביציאת מצרים, נמצא איתך עכשיו. פה, נוכח. ממילא אין לך מה לפחד, וזה כל ספר דברים. כל ספר דברים זה ספר שנאמר הרי בחודש ושבוע. אגב, ספר דברים, סופו נאמר ביום אחד. מי כי תבוא? עד סוף. סוף הספר נאמר ביום האחרון של משה. וביום הזה שמשה רבנו עולה לגנזי מרומים, הוא אומר לעם ישראל מילים מדהימות.
אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. לא עברך בברית השם אלוקיך. היום, את היום, את השם אמרת להיות לך, והיום השם אמרך להיות לו לים סגולה כיום הזה. ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות עד היום הזה. הם פוקחים, הם עוברים ביום פטירת משה, הם מקבלים את הכוחות של משה. נפקחות להם העיניים, פתאום הם קולטים, פתאום הם מבינים, פתאום הם מקבלים אומץ, עוצמה, גבורה. כאילו משה מוריש להם את כל הכוח שלו. וזה הפירוש המפורסם של הזוהר, שאומר, הנך שוכב עם אבותיך וקם. ביום שאתה שוכב עם אבותיך, אתה קם בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל. התפשטות אדם משה בכל דרה ודרה. ודאי בדור ההוא. ולכן פתאום כולם הם כמו משה כזה. עם אומץ, עם גבורה, עם את השם האמרת והשם האמירך היום. זה ספר דברים. ספר דברים זה ספר שבו עם ישראל חווה את החוויה האמונית החזקה כדי לתקן את חטא המרגלים. כל חטא המרגלים זה חזק הוא ממנו. חטא המרגלים זה משהו נורא. איך יכול להיות דבר כזה? מה זה חטא המרגלים? חטא המרגלים זה הם ראו את קריאת ים סוף. ראו. היו במעמד הר סיני. ראו השראת שכינה במשכן. ענני כבוד, מן, סלב, ים סוף, הכל, עשר. מה הטעות שלך אתם מרגלים? אומר להם משה, ובמדבר הזה אשר נשאך, השם אלוקיך כאשר יישא איש את בנו. הקדוש ברוך הוא הרים אתכם כמו ילד, כמו ילדים. פינק אתכם, שיא הפינוקים. למה אתה חושב? הטעות שלהם היא שהם לא כופרים במה שהיה בעבר. אבל הם אומרים, מי אומר שכך יהיה גם בעתיד? זה איך אתם מרגלים. ברור שמי שיכול לקרוע את הים יכול גם לקרוע את הענקים. זה לא השאלה. השאלה מי אמר שהוא יהיה איתנו. אנחנו לא משה, אנחנו לא במדרגה, אנחנו לא רואים. יש הרבה הסברים למה לא. זה איך אתם מרגלים. לחשוב שהקדוש ברוך הוא היה, אבל לא להיות בטוח שהוא גם יהיה. וזה דבר שאנחנו צריכים להזכיר לעצמנו, אנחנו צריכים לתקן את חטא המרגלים. אז כל מי שמסתכל אחורה, אומר, וואו, איזה ניסים מדהימים הקדוש ברוך הוא עושה לנו. לפני 100 שנה היינו פה 54,000 יהודים. סוף מלחמת העולם הראשונה. 100 וכמה שנים. 54,000 יהודים. 0.5% מעם ישראל. 99.5% מעם ישראל מפוזרים ב-102 מדינות. תוך 30 שנה בערך אנחנו תשח, אנחנו זוכים להיות פה 5% מעם ישראל, 5.5%. עוד 19 שנה, 20%. היום כמעט 50%. פלא. אין לך קץ מגולה מזה. היינו עם חלש, מבוזה בין הגויים, נרדף, מושפל, רמוס. היום ישראל נחשבת מדינה עם עוצמה וכוח. ראינו כולנו מה קרה בחודשים האחרונים. איך ישראל מכה באויבינו בכל מקום שהם. אם זה בחותים, בתימן, מה שאמריקה הגדולה לא יודעה לעשות, או פחדה לעשות. אם זה באיראן, בלב המשטר. אם זה בבירות, בבית שלהם. וכולנו יודעים שישראל הייתה יכולה למחוק אותם.
אבל אנחנו עדינים, אולי מדי. איפה היינו, איפה אנחנו עכשיו? איפה היה עולם התורה? לפני 100 שנה, איפה היום? לא יאומן. איפה הייתה יהודה ושומרון לפני 50 שנה? איפה היום? ממש, אנחנו רואים את יד השם באחורה, לחלוטין. תעדפו מכם 50 ראינו את זה בחוש. מתשח והלאה. אבל אם תשאל את האדם מה יהיה ב-75 השנים הבאות, כבוד הרב, תראה, אנחנו לא נביאים, אנחנו לא יודעים, מה אתה מצפה מאיתנו? בסדר, תשאלת משה רבנו, זה לא... גדול עליי. השם מלך, השם מלך, והוא לא יתפטר, והוא לא עייף, והוא לא יגע, ולא ינום, ולא ישן. הוא ימלוך לעולם ועד. זה תיקון חטא המרגלים. להבין שהשם איתנו, אל תראו. כי השם אלוהיך עמך מעלך מארץ מצרים. יש גמרא שאומרת, כל מי שלא אמר אמת ויציב שחרית, אמת ואמונה ערבית, לא יצא ידי חובתו. וכולם שואלים, למה לא יצא ידי חובתו? נזכיר יציאת מצרים? הזכרנו ביומר. קיבלנו מלכות שמיים? קיבלנו מלכות שמיים. רש"י במקום והראשונים במקום שואלים, למה לא יצא ידי חובה? ופעם מישהו אמר לי, כי כל אמת ויציב, מה הוא אומר? מה אתה אומר כשאתה אומר אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן? 15, מה יציב? מה יציב? מה נכון? מה קיים? מה ישר? מה, על מה אתה אומר? על מה אתה אומר כל הבבים האלה? על זה שהקדוש ברוך הוא שהוציא אותך ממצרים איתך היום. מלכנו, מלך אבותינו, גואלנו, גואל אבותינו. לעולם ועד. התובנה הזאת, שהשם לא היה רק ביציאת מצרים, אלא הוא גם פה עכשיו, והוא גם פה מחר. זה מה שאנחנו אומרים באמת ויציב. זאת תובנה שחייבים להבין אותה. ולא שואלים, מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? זו שאלה של כפירה. מה יהיה? תפתח בתורה, אני מספר לך מה יקרה. לא מספיק ברור? תפתח, ישעיהו, ירמיהו, עשר, יחזקאל, עמוס, ויה. דבר אחד מדבריך אחור לישוב רקם, זה מה שיהיה. ומי שמסתכל על ההיסטוריה, 100 שנים אחורה, 200 שנה אחורה, 2000 שנה אחורה, הוא רואה שכל מה שכתוב, זה מה שקרה. בין אם זה נבואות הפורענות של הגלות, שמפורטות בתורה, ובנביאים, ובכתובים, וכל מה שכתוב שם, זה מה שהתרחש, בדיוק, ואחד לאחד. וכל מה שהתורה אומרת, במסלול הגאולה של עם ישראל, מתקיים אחד לאחד. יש לך יותר מלך מזה? לא לחינם אנחנו מזכירים את המילה מלך בתפילת שחרית. כמה? מישהו ספר פה? יש לכם איזה ניחוש? 157 פעמים. לא יודע בכל הגרסאות וכל הנוסחות, אבל פלוס מינוס זה המספר. כשאתה אומר השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. צריך לחוות את זה, רק לא, לא רק לא. ברוך אתה, השם אלוקנו, מלך העולם, בוקע חברים.
מלך, מה אתה מכוון שאתה אומר? ושלא אמר מלך לא יצא יד החובה. מלך זה לא יושב על כיסא רם וניסה. מלך זה ממש מנהל את כל היקום, ודאי את כדור הארץ, ודאי את מדינת ישראל, ודאי את יהודה ושומרון. זה המלך. וצריך להמליך אותו ולחוש ולהבין את זה. עצם המציאות שלנו כאן, יהודה ושומרון, זה אומר שהשם מלך. הוא אמר ויהי, רבות מחשבות בלב איש. כמה אנשים כבר דיברו לזרוק את היהודים יהודה ושומרון. אבל מה לעשות? עצת השם היא תקום. השם הבטיח. עוד יקרמים בערי שומרון, עוד ישמע בערי יהודה. אתה יש לך להבטיח. אז יכול לבוא לנשיא ארצות הברית, יכול לבוא. אני זוכר לפני לא הרבה זמן היינו באביתר, שם בעלל או ראש חודש. ואמר שם הרב דוד אמיתי, סיפר איך שנשיא ארצות הברית ביקש מראש הממשלה שלא להתיישב באביתר. ואיך האיחוד האירופי אמר, בבקשה לא, זה לא מתאים לנו. ואיך מזכ"ל האו"ם אמר, בבקשה לא. ואיך פוטין אמר, גם כן לא. כל הענקים האלה, גדולים, אומרים, לא, בבקשה, לא. אבל הנה, ירמיהו אמר כן, אז כן. זה נקרא היד החזקה, הזרוע הנטויה. אנחנו מזכירים אותם בפרשיות קדש והיה כי הביא אחר, ואנחנו קושרים אותם על ידינו, תוטפות בין עינינו, כדי לזכור שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. יש חזקים, פרעה נורא חזק. החלל אין עליו, סוף הדרך. בסדר. והוא מתעקש 10 פעמים. לא ידעתי את השם, את ישראל לא השלח. משתה במשה רבנו, מבטיח ומפר את הבטחתו. נו, מה יצא בסוף? השם מלך. הוא הבטיח, הוא מקיים. אנחנו חיים בדור הזה. אנחנו חייבים להפנים את זה. כי זה תיקון חטא המרגלים. זה תיקון חטא המרגלים. באמת, תיקון חטא המרגלים כתוב בכתבי הארי, מחר ההילולה של הארי, ונוהגים את זה כולם, שבתפילה אנחנו אוחזים את הציציות במילים, איזה מילים? הבאנו שלום ארבע כנפות הארץ, נכון? עד מתי? עד איך? לעד, דבריו, איך הפסוק שמה? דבריו חיים וקיימים ונאמנים נחמדים לעד ולעולמי עולמים. למה? אנשים עושים את זה כל בוקר, למה? למה מפה ולאף עד פה? כתוב בכתבי הארי, טוב, בוא נבין מה כתוב. אז באמת, פרשת ויומר היא כתובה בסוף פרשת שלח לך. בסוף פרשת המרגלים. שהם היו תרים את הארץ. תרים, מסתכלים על הארץ, ובמבט הזה של תרים את הארץ, הם רואים מה שרואים ואומרים מה שאומרים, והתוצאה מה שהייתה. באה התורה ואומרת, אל תסתכל על המציאות כמו המרגלים של תרים את ה... ולא תטורו אחרי לבבכם. המילה תטורו היא מילה נדירה. נדירה, נדירה. היא מופיעה בפרשת תצית ובפרשת שלח המרגלים. ורש"י אומר שמה, לא תטורו, כמו תרים את הארץ. זאת אומרת, ציצית נועדה לתת לך מבט לא כמו המבט של מרגלים. מה המבט שהתורה תת לך בפרשת ציצית? אומרת לך, תחזיק את הציצית ביד עם התחלת. כולכם מכירים, תחלת, אתה מסתכל על התחלת, אתה צריך להתבונן בה, לא להסתכל ככה בקופיה.
כמו תייר, צלם. תתבונן. הציצית זה כמו הים. וים זה כמו רקיע. ורקיע זה כמו כיסא הכבוד. כיסא הכבוד הוא ראיתה מותו. אתה בעיני רוחך רואה את הקדוש ברוך הוא. זה הציצית, נכון? זה לא, אתה לא, בראיית הציצית, בלי התבוננות, אתה לא רואה כלום. אתה רואה תחילת, נו, הרבה רואים תחילת, ולא חושבים לקדוש ברוך הוא. אבל אם אתה מסתכל ככה על המציאות, אז כשאתה רואה את הים, בטח אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. כשאתה רואה את השמיים, בטח אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. אם התחילת מזכירה את הים, מזכירה את הרקיע, מזכירה, אז... זאת אומרת, כל דבר שאתה מסתכל, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. זאת הראייה הנדרשת בציצית. את הראייה הזאת אנחנו צריכים לזכור מתי? כשהקדוש ברוך הוא מקבץ אותנו מארבע כנפות הארץ. יש לך אפשרות להסתכל ולהגיד, הרצל, הסוכנות, בן גוריון, ביבי, רבין, לא יודע, צה"ל. הסתכלות של מרגלים, חיצונית. ויש לך אפשרות להסתכל בהתבוננות. כשאתה מתבונן, אתה אומר, וואו, הנה, עצת השם היא תקום. הנה, ברית אבות מתקיימת. הנה השבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע מתקיימת, ושב השם לוקח את שבותך, וריחמך, ושב הקים עצך מכל העמים. אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם יקבצך, השם לוקחך, משם יקחך, זה קורה. אתה אמור, כשאתה מדבר על קיבוץ גלויות, או לכן אומר, רק קוממיות לארצנו, זה מה שקורה עכשיו. ישפילו אותנו, או ילך קוממיות. שבור לגויים מעל צווארנו. מנסה ההוא, מאמריקה, לשים עלינו עול. מנסה ההוא לשים עול, נסה ההוא לשים עול. וברוך השם, אנחנו לא מסכימים שישימו לנו עול. אז בית דין אמר, אל תיכנסו לרפיח, נכנסנו. אל תיכנסו, נכנסו. מכבדים אותו, אבל לא מקבלים לנו הוראות. לא ממנו, אבל לא מאף אחד. שבירת העול הזאת היא חלק מתהליך הגאולה. כי אל פועל ישועות אתה. כשאתה רואה את הדברים האלה, אתה יכול להסתכל ולהגיד, ביבי. הוא יכול להגיד, וראיתם אותו. הנה הקדוש ברוך הוא מקיים את הבטחתו. בשדת האוכל סטטיצית, כשאתה מזכיר את התהליך שקורה לנו היום, ואתה מחזיק את הציציות שלך ביד, עד שאתה אומר, ודבריו חיים וקיימים לעד. כשאמרת לעד והבנת, השם ימלוך לעולם ועד, אוקיי, הבנת, אז אתה יכול להניח את הציציות מידך. כל האחיזה בציצית וההתבוננות בציצית, זה כל תיקון חטא המרגלים. כשאנחנו מסתכלים על המציאות ואומרים, השם איתנו, אל תיראום, אז זה לא סתם אתה מתגבר על הפחד. אתה מתגבר על הפחד בתוך הידיעה שהשם אלוהיך עמך, המלכה מארץ מצרים. אותו אחד שעושה אותך מארץ מצרים, מוציא אותך גם עכשיו. זאת המציאות של חיינו. אנחנו זוכים לחיות בדור שיש לנו ניסים שהגמרא אומרת, והפסוקים בדברי הנביאים אומרים שהם יותר מיציאת מצרים. לא יאמר חי השם אשר הוציא אשר אליו אשר הביא את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר אליו אשר הביא את בני ישראל מארצות צפונה מכל הארצות.
הגמרא אומרת שזה יותר מיציאת מצרים. שאלתי פעם את הילדים שלי, יותר מיציאת מצרים? במה יותר? אמרו לי, בכלום. אמרתי להם, אבל ישעיהו וירמיהו אומרים יותר. יותר. הגמרא אומרת יותר. מה יותר? אמרו לי, אבא, לא יודע, לא נקרא שום ים סוף פה, אז על מה אתה מדבר? אבא, תגידו לי, מה יותר נס? שעם ישראל שרד במצרים 210 שנה, שאנחנו שרדנו בין האומות 1900 שנה. מה יותר נס? מה יותר נס? לשרוד 1900 שנה של... מה יותר נס? להביא אותנו ממדינה אחת לארץ ישראל? זה נס גדול. או מ-102 מדינות, 102 תרבויות, עשרות שפות. זה אוכל קיגל וזה אוכל קובה. לא דברו את השפה בכלל. ואתה מקבץ אותם יחד, זה לא יותר נס. שתורה נשארה איתנו 2,000 שנה. לא תשכח מפי זרעו. זה לא נס. זה נס, אם אתה מתבונן בו, יותר מקריאת ים סוף. זה שמשה רבנו ניצח את יהושע, ניצח את... משה ניצח את סיחון ואוג, ויהושע משחק, ניצח 31 מלכים, זה על הכיפה, כי יפה. אבל מה זה? יצאו חמושים. כסף וזהב. אנחנו שניצחנו בתש"ח עם אבנים. בצפת העבירו אקדח מעמדה לעמדה. מולנו 10 מדינות. זה לא היה נס יותר מקריאת ים סוף. כשאתה מתבונן, וואלה, באמת. אז הילדים שלי הביאו לי 14 דברים שהיום יותר מיציאת מצרים. יש לכם שיעורי בית. הנביא אומר, אבל בשביל לראות את זה צריך להתבונן ולראות את זה. נסיים ונאמר, פרק א' בספר דברים מתאר את חטא המרגלים. אבל תשימו לב, בשבת הקרובה, בין, בפרק א', בין הציווי של משה, רב לכם שבט בהר הזה, בואו רשו את הארץ, לבין חטא המרגלים שאומרים, לא, לא נרש את הארץ, יש פרשייה קטנה של, כמדומני, 10 פסוקים, שנראית תקועה באמצע. פרשת מינוי השופטים. ואתה לא מבין מה זה עושה בין לבין. ויש בזה משהו עצום. שם בפרשה הקצרה הזאת, באמצע, באמצע פרק א', משה אומר, אבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטכם. אנשים שיש להם חוכמה, בינה ודעת. משה מוצא אנשים חכמים וידועים. כל אחד הסתכל ברש"י, מה רש"י אומר? נבונים? לא מצא. דור? כי לא עם בינות הוא. יש בו חכמים, יש בו ידועים, אין בו נבונים. זה מה שהביא את חטא המרגלים. חוסר ההתבוננות. ציצית מלמדת התבוננות. לא ראייה שטחית, התבוננות. המרגלים חטאו בראייה שטחית. מה כתוב בעיתון? מה יש בערוץ 12? מה יש בערוץ 13? בערוץ 12 ו-13,
אדם יכול ליפול לאבדון. אנחנו בבית מדרש לומדים, ותן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע. למה דווקא בינה? כי זה מה שלא היה לנו. תן בליבנו להבין, יש תלוי איזה נוסח, ספרד, אשכנז, אבל כולם עסוקים בבינה. כי זה מה שהיה חסר, וזה מה שהיה למשה. 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכולם נתנה משה חוץ מאחד. שיש אמרים שקיבל אותו בער נבו, נון בו, על השער ה-50, ביום פטירתו. אבל זה מה שאנחנו צריכים, את הבינה. זהו, אחיי ורעיי, תודה רבה על הזכות להיות פה, במקום הזה, איתכם, עם הקהל הקדוש. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו חוכמה, בינה ודעת. שנזכה להרגיש את נוכחות השם בכל מקום. שנזכה שיתקיים בנו לא תיראום, כי השם אלוהיכם הוא הנלחם לכם. שנזכה לראות עין בעין ושוב השם ציון במהרה בימינו, אמן ואמן.